אני חולה על זה. קרניבורים יקרים, היום נכין סטייק, אנטריקוט, פשוט בבית. אבל איפה? על פלנצ'ה מזכוכית. זה משהו גאוני, שם נבדוק אותו. יש לנו פה משטח שיש לנו בעצם שליטה על הטמפרטורה, 320 מעלות כרגע, סטינגס של 320 מעלות. גם המוצר הזה של סטנלי, מבית סמיקום. זה המצב הנוכחי, פריי, וורם, בעצם חימום וטיגון כביכול. בואו נכין את הסטייק, תקשיבו. ונשים לו טיפה מלח מלמעלה. כמו שאנחנו אוהבים. עכשיו, למה אני משתמש במלח רגיל? כי מלח גס נותן לנו פיצוץ של טעמים ברגע שאנחנו ניתן בו ביס, והוא לא תמיד נעשה כמו שצריך, זה האופטימלי, ככה אני אוהב. בואו נעשה ככה. אנחנו נרצה לצרוב אותם מכל הכיוונים, לכן אני מעמיד אותם. תוך כדי עשייה אנחנו יכולים להזיז אותו מקום למקום, לשלוט בכל הדברים שלנו, כיף גדול, לשים פה עכשיו ירקות בגריל, מצלות, ממש מזכיר לי את יפן. תראו את הקרס שהוא קיבל מהצד הזה. איזה מנגל פגז, מנגל זכוכית, אפשר לקחת אותו לכל מקום, להכין אותו בבית. ונחבק. פשוט לנקות את זה, רק תראו. כביש אחד. למה זה? המשטח עצמו, משטח זכוכית. פשוט, עכשיו מגבון קטן, וזה הכל, סטו. עוד קצת מלח, כמו שאנחנו אוהבים. ועכשיו נפרוס את הסטייק. תראו, תמידי התעשייה. לא להאמין. עכשיו, איתם, נראה, זאת העשייה.